טוב, חברים, הגיע הזמן. אני כבר כמה שבועות שאומרים לי לפרוס את הסדין, והיום סוף סוף פרסתי אותו סופית. זהו, כמה אפשר? כמה אפשר להיות בלי סדין? פרסתי את הסדין היום, סופית, פרסתי סופית, וזהו. ועכשיו סדין ואפשר להסתכל קדימה. כמה אפשר לחכות בלי לעשות מה שמבקשים? כמה אפשר? זהו, סופית.